בואו נלמד כיצד נכנסים למערכת שלב אחר שלב. ראשית, יש לגלוש לאתר אופס 365 בכתובת office.com. בעמוד הבית יש ללחוץ על כפתור הכניסה. יש להזדהות באמצעות שם משתמש וסיסמה. לסיום ולכניסה למערכת, לחצו על Sign In. ברוכים הבאים! זהו מסך הכניסה הראשי של אופס 365. מכאן ניתן להיכנס למגוון יישומים פרודקטיביים בטכנולוגיית ענן. התקנת אופס מקומי. אם אפשרות זאת זמינה עבורך, לחצו על התקן את אופס 2016. בחלון שיקפוץ למטה, יש ללחוץ על כפתור הסייב. לאחר מכן, יש ללחוץ על כפתור הרן. בואו נכיר את יישומי אופס 365. זהו המסך הראשי של אופס 365. אייקון הגלגל בראש העמוד כולל את הגדרות המשתמש. זוהי תיבת חיפוש דרכה נוכל לחפש מסמכים. כפתור זה מאפשר תצוגה נוספת ליישומים שלנו. בראש העמוד שם המשתמש יוצג ובו נוכל לערוך את פרטינו האישיים ולצאת מהמערכת. הגדרת משתמש. נתחיל בהגדרת משתמש. לחצו על גלגל השיניים. בכניסה הראשונה למערכת יש להזין אזור זמן ושפה. תהליך זה הוא חד פעמי. חשוב לבחור בנתונים כפי שמוצג בצילום המסך, בכדי להימנע מבעיות בעתיד. לחצו על ערכת נושא. ניתן לבחור בערכת נושא לעיצוב אישי של תצוגת המשתמש. יש לגולל מטה וללחוץ על כפתור השמור. בכדי להגדיר את הדף הפותח, יש ללחוץ על דף פותח. יש ללחוץ על אפשרויות לבחירה. ניתן לבחור את היישומון שיפתח עם כניסתכם למערכת. יישומון זה יהיה זה שנמצא בשימוש הרב ביותר. לצורך הדוגמה, נבחר בדואר. לאישור הבחירה יש ללחוץ על כפתור שמור. בכל זמן נתון ניתן לשנות את הסיסמה. מומלץ להחליף סיסמה בכל מספר חודשים. בכדי להחליף את הסיסמה, יש לבצע את השלבים הבאים. יש להקליד סיסמה ישנה, להקליד את הסיסמה החדשה ולאמת את הסיסמה החדשה. לסיום ולאישור יש ללחוץ שלח. הגדרה נוספת שנלמד היא הודעות. כעת ניתן לבחור בעבור אילו פעולות יתקבלו הודעות. לסיום ולאישור נלחץ על שמור. נעבור להגדרה האחרונה. שפה ואזור זמן. יש לוודא שכל הפרטים המופיעים תקינים, ולסיום נלחץ על שמור.